אגב, הערה קטנה לגבי אופיו של רבין, אני הרי באמת חיבבתי את רבין, מאוד. אבל כשהייתי במצרים ובגין שמע שאני נמצא במצרים, בגין בעת ביקור במצרים, שמע שאני נמצא במצרים, מיד שלח לי שליחים, צירף אותי למשלחת שלו, הזמין אותי לקבלת הפנים מערפאת, סדאט, סליחה, הכל סדאט. הזמין אותי לחגיגה, לסעודה חגיגית המפוארת, שסדאט ערך לכבודו. גם הזמין את שמעון אבידן, שאיש השומר הצעיר, מפקד חטיבת גבעתי ב-48. זה בכלל לא עלה הדעת של רבין, שאחרי שדיברתי איתו עשרות פעמים על העניין הפלסטיני, תזמין אותי לוושינגטון לחתום על החוזה. זה לא היה רבין, דברים כאלה בכלל לא נכנסו לו לראש. אולי מפני שהוא לא נולד בפולין. מה התחלתי לספר כשהסחתי דעתי? ערפאת ורבין. כן, אני סיפרתי כבר איך רבין הסביר לי איך הוא הגיע לעניין הפלסטיני? עוד לא. הרי כל השיחות שלי עם רבין, בלי יוצא מן הכלל, תמיד היו על העניין הפלסטיני. מ-69 שביקרתי אותו בשגרירות בוושינגטון ודרך כהונתו כראש הממשלה בפעם הראשונה ובפעם השנייה, והוא היה מתנגד טוטלי לעניין הפלסטיני. אחרי אוסלו, כמה שבועות אחרי אוסלו, ביקשתי פגישה איתו והוא הזמין אותי לפגישה פרטית אצלו בבית ברמת אביב. הייתה לאה וכל המשפחה, אבל ישב איתי בחדר נפרד, ולא היה הוא, אני והבר, איתן הבר, שהוא הזמין אותו בתו עד למען הזהירות. והתחיל לספר לי איך הוא בכל זאת הגיע לעניין הפלסטיני. וזו הייתה הרצאה רבינית אופיינית. שום רגש, הכל, שום דמיון, הכל על טהרת העובדתיות והפרגמטיות. אני לא יכול להתאפק, פעם קראתי באיזה מקום פיליטון, מה זה פרגמטיות? פרגמטיזם. אז בימי הרנסנס באיטליה היה אדם בשם פרגמה. ופרגמה אמר, כל דבר צריכים לנסות בשביל לדעת מה זה. אז יום אחד הוא עלה על מגדל בפירנצה, וחשב, מה יקרה אם אני קפוץ מהמגדל? אז מכיוון שהוא דגל בבחינת כל דבר, הוא קפץ בשביל לראות מה יוצא. זה הסוף שלו, זה הפרגמטיזם. אז רבין היה פרגמטיסט, והוא הסביר את זה כלהלן. הוא האמין, כידוע לי, כפי שהוא אמר לי מיליון פעמים, הוא דגל באופציה הירדנית, כמו כל צמרת המדינה וכמו כל צמרת המפלגה. עד שהמלך חוסיין יום אחד קם בימי שפשטה כבר היה בימי האינתיפאדה הראשונה, אם כי אני לא בטוח, ואמר אני נפרד. הממלכה הירדנית נפרדת מהגדה המערבית, חוזרת אל מעבר לירדן, ומעתה והלאה
אין לה שום עניין בגדה המערבית. אז האופציה הירדנית מתה.